הבית שלנו צריך להיות הפקר. אף על פי שהפלא יועץ כותב שכמה שמצוות אורחים, הכנסת אורחים היא מצווה גדולה, אומר פלא יועץ שלא להכניס כל בן אדם הביתה. למה לא? צער אישה אולי. לא, נגיד, אין בעיה לאישה. יש אנשים שלא טובים להכניס אותם הביתה. יש אנשים לא טובים. לא כל אחד אפשר להכניס אותו הביתה. הוא יכול לעשות לך בעיות בבית. אתה יודע, בן אדם, לא אתה שמעת, אתה יודע. בן אדם שלא עלינו זולג לצדדים, יכול לפזול לילדה, לפזוג לאישה, מסתכל יותר מדי, מדבר יותר מדי. שלום. לא לשמור. הגמרא בכתובות מביאה מעשה. אחד האמוראים שהריח אצלו מישהו ושם אותו בעליית הגג והוריד לו את הסולם שהוא לא יכל לרדת למטה. אומרת, קם בבוקר, ראה את כל עליית הגג מרוקנת. ובא לה, הוא הריח אותו, הוא טיפל בו, הוא הכיל אותו, בא בבוקר, ראה את כל עליית הגג מרוקנת. והוא קפץ מלמעלה. גם לא כל אחד מכניסים הביתה. לכן אתה יודע שאנשים שאתה לא מכיר, כן מכיר. יום הדור הזה מסוכן, תן לו צדקה, תן לו אוכל, תביא לו אוכל, מצוין. לא כל אחד מכניסים. נכון, אברהם אבינו היה אחד שמכניס את כולם, אבל היום צריך להיזהר. צריך להיזהר, לא כל אחד יודעים להכניס הביתה. דיברנו על זה הרבה, זו נקודה מאוד חשובה בחיים, שיש אורחים, זה דבר טוב, זה דבר משמח, אבל לפעמים אורחים זה דבר פוגע. גם המשפחות שלנו לפעמים, כמה שזה טוב וחשוב, לפעמים משפחה, זה דבר פוגע. צריך לדעת, אם אתה יודע שיש בעיה במשפחה, אנשים שלא מכבדים, אנשים שלא מעריכים, נותנים מערות, כל מיני דברים מוזרים, אין מצווה לארח אותם. תשאיר אותם בחוץ. תיתן להם, תכבד אותם, תדבר איתם, אבל לא אצלי. האדם מגיע אליך לחג, שבת, ולא יודע לכבד. אל תארח אותו. אבל מה, כולם אצלי. ואם הוא יתקרב, לא עליך המלאכה לגמור. מי שלא מכבד, אל תארח אותו. אין מצווה לפגוע בבית שלך, למשפחה שלך, בשביל לארח אחרים. זה לא מצווה, זאת עבירה. כך כותב הפלא יועץ. הוא אומר, ואם הכניס אדם לא ישר, ועשה איזה משהו אצלו, העבירה היא שלו ולא של מי שעשה את העבירה. למה? כי אתה הכנסת אותו למקום הזה שאתה יודע שהוא בעייתי. אם אתה יודע שהוא בעייתי והכנסת אותו, העבירה היא שלך, לא שלו. אתה הכנסת אותו לשם.